מזכרת חדשה ויפה של מכון הקודש, זה ברכון שמברכים בו את ברכת ההבדלה במוצאי שבת. מה שמיוחד בברכון הזה, קודם כל הוא מאוד יפה, מאוד מאוד מיוחד, יפה מאוד. יש בו את כל הברכה של ברכת ההבדלה. מה שמיוחד מאוד בברכון הזה, שאתם מגיעים לברכה שמברכים על הריח, שזה הברכה הזאתי, בורא עצי בשמים, אז אתם לא תצטרכו לחפש את הריח, כי פשוט הוא כאן. הוא כאן כבר. פה אנחנו יכולים לכתוב את כל מה שתרצו, מזכרת חתונה, בר מצווה, או להבדיל לילול נשמת, יקירכם, כל דבר שתרצו אפשר להקדיש פה, בברכון הזה. זה כריכה רכה, אבל מאוד מאוד יפה, משובח מאוד, ויש לו גימור מאוד מאוד יפה.